רגע לפני שאנחנו רואים הוכחה חד משמעית ובלתי ניתנת לערעור רציונלי שהצופן בתורה אמיתי, בואו נבין מה קרה עם הניסוי המפורסם משנות ה-90. עברו יותר מ-20 שנה מאז שהניסוי על הצפנים בתורה פורסם במגזין המדעי Statistical Science, וכבר שמענו את טענות המתנגדים שטוענים שניתן היה לזייף את הניסוי ושכביכול ניתן למצוא צפנים בכל ספר, כלומר צפנים מזויפים בכל ספר. אמנם, גם הם מודים שאם הניסוי לא מזויף, אז הוא משמעותי, אבל בכל זאת טוענים שניתן היה לזייף, וכראיה הם זייפו בעצמם בצורה מוצרת ניסוי בספר מלחמה ושלום. מה זאת אומרת זייפו? הם לקחו שמות של רבנים ועיוותו אותם פחות או יותר כפי שהם רצו על מנת שהשמות המהונדסים שלהם ימצאו בדילוגים בטקסט של מלחמה ושלום בצורה כזו שזה יראה משמעותי מבחינה מתמטית. וטענו שכפי שהם שיחקו עם השמות, כפי שהתחשק להם, כך גם הניסוי המקורי יכול היה לעשות. אלא מה שהניסוי המקורי שנעשה על ידי פרופסור אליהו ויפס ודורון ויצטום היה מבוסס על שמות הרבנים שהופיעו באנציקלופדיה, ורשימת הכינויים של הרבנים נקבעה על ידי מומחה חיצוני. פרופסור הבלין, שהיה באותה העת ראש המחלקה לספרנות וביבליוגרפיה באוניברסיטת בר אילן. כמובן שהמתנגדים לא השתמשו בשום מומחה חיצוני. יתרה על כך, דורון ויצטום הסכים לאמר על $1,000,000 עם רשימה שיכין מומחה לאיות שמות מוסכם, תצליח יותר בספר שלהם מאשר בספר בראשית. וכמובן שאתם יכולים לתאר לעצמכם שהמתנגדים לצופן בתורה התנגדו גם $1,000,000, כי הם הרי רצו לעוות את השמות שלהם כפי שמתחשק להם, אז איך הם יסכימו למומחה חיצוני שיגיד להם כיצד צריך לאיית? יחד עם זה, בשלב מאוחר יותר, פרופסור רוברט הרליק, שהוא מומחה בעל שם עולמי לזיהוי תבניות וצפנים, וכיהן כנשיא האגודה הבינלאומית לזיהוי תבניות, יועץ לנאסא ומומחה גדול מאוד בטכנולוגיה ואינטליגנציה מלאכותית ומתמטיקה, הוכיח בצורה מדעית שהממצא של המתנגדים במלחמה ושלום מזויף, בדיוק כפי שהמתנגדים בעצמם אומרים, ושהממצא של פרופסור אליהו ויפס ודורון ויצטום אמיתי, בדיוק כפי שגם הם טוענים. בנוסף, חוקר צפנים בכיר מהפנטגון, הרולד גנץ, הוסיף ניסוי משלו בכדי לבדוק אם ניתן להכריע מה זיוף ומה לא, וגילה שניתן להוכיח שהניסוי של פרופסור אליהו ויפס ודורון ויצטום הוא ניסוי אמיתי, על ידי זה שהוא בדק האם אינפורמציה נוספת נמצאת במקומות שבהם נמצאו שמות הרבנים בדילוגים. בנוסף לזה, לאחרונה דורון ויצטום עשה ניסוי מתמטי והוכח חד משמעית, מתמטית, שהממצא בתורה הוא אמיתי, ואילו הזיוף המוצר של המתנגדים אכן זיוף. כלומר, יש דרך מתמטית להכריע את הסוגיה, ואני מצרף קישור שתוכלו לראות את זה בעצמכם. דרך אגב, מאז פורסמו עוד מאמרים מדעיים רבים מדעות הצפנים בתורה, בשנת 2006 למשל בכנס בינלאומי של זיהוי תבניות. מי שרוצה לקרוא את המאמרים יכול לעשות זאת באתר של דורון ויצטום, ובעזרת השם, קישור יופיע בתיאור הסרט. כמו כן, בעזרת השם בהמשך נראה את התייחסות ישירה של פרופסור אליהו ויפס להתנגדות של מזייפי הצופן במלחמה ושלום. עכשיו, כ-20 שנה לאחר הניסוי שהתפרסם במגזין המדעי Statistical Science, אני שמח להציג בפניכם פריצת דרך משמעותית מאוד. פרופסור אליהו ויפס, בשיתוף עם מדענים אחרים, הצליחו בעזרת השם למצוא צופן שאי אפשר לזייף. צופן שמבוסס על מילים במעמד אפריורי. כלומר, הצופן מבוסס על פירוש רשי, שחי לפני כ-900 שנה בצרפת, ורשי הוא זה ששייך את מילות המפתח שנמצאו בצופן התורה, למקומות הספציפיים שבהם נמצא הצופן בתורה. ברשותכם אני חוזר על זה שוב. נמצאו צפנים המבוססים על פירוש רשי לתורה, והצפנים נמצאים בדיוק היכן שרשי אמר שהמילים המוצפנות קשורות לטקסט של התורה. אם ההסתברות נמוכה, ואני כבר מכין אתכם לכך שההסתברות מאוד נמוכה, פי כמה וכמה מאשר הניסוי המקורי בשנות ה-90, שגם הוא היה מספיק מעל ומעבר להוכחת הצופן התנכי, אז אי אפשר לזייף את זה. כי מה יעשו המתנגדים הפעם? הם לא יכולים להגריל איזה מילים שהם רוצים ולעוות אותם כפי שהם עשו בניסוי הקודם, מכיוון שהמילים חייבות להיות במעמד דפריורי. דהיינו שמישהו אחר שלא יכול היה להיות בקשר איתם כבר קבע מראש בדיוק אילו מילים קשורות לטקסט בו נמצאים הצפנים. אנחנו מדברים פה על אחת התגליות המשמעותיות ביותר לדעתי. פרופסור אליהו ויפס ומדענים נוספים הצליחו בסייעתא דשמיא למצוא צופן שאי אפשר לזייף. ברגע שאי אפשר לזייף, כל טענות המתנגדים נופלות בזו אחר זו, כי כל הטענות שלהם התבססו על זיוף. אז מדובר בממצא חסין לחלוטין שכל בן אדם שמסתכל על זה לא צריך להאמין למבצע הניסוי בכלל.
הוא יכול לראות את הנתונים, לבדוק אם באמת המילים במעמד אפריורי, כלומר לפתוח פירוש רש"י לתורה כפי שתכף תראו, ולהיווכח בזה שהצופן בתורה זה דבר מוגמר, אמיתי, עובדתי. רגע לפני שאנחנו רואים את הממצאים המרכזיים, אותם הציג פה עוד הפרופסור אליהו ויבס בעזרת השם, בואו נעבור בזרזות למספר צפנים המבוססים על פירוש רש"י לתורה. לפנינו תחילת התורה, שני ימי הבריאה הראשונים. כידוע, היום הראשון נקרא יום אחד ולא יום ראשון, ואילו כל שאר הימים נקראים שני, שלישי, רביעי וכן הלאה. אז רש"י פירש, למה כתב יום אחד ולא יום ראשון? לפי שהיה הקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, שלא נבראו מלאכים עד יום שני. אז זאת אומרת שרש"י אומר שהמלאכים נבראו ביום השני, וזאת למרות שלא כתוב כך בפשט המקרא. בכל מקרה, כשאנו בוחנים את היום השני, אנו מגלים שאכן המילה מלאכים מופיעה כאן בדילוג מינימלי שני בכל התורה. בדילוג שש אותיות אחורה, החל מהאות מם של המילה שמיים. לא אכנס להסבר החישוב ההסתברותי, רק אומר שפרופסור אליהו ויבס הסביר שחישוב מבוסס על אורך הקטע, כלומר, האורך של היום השני מששת ימי הבריאה. שזה קטע מאוד קטן מכל התורה. היות ולוקחים את אורך הקטע כמדד לחישוב ההסתברות, אז מדובר למעשה בחישוב ההסתברות הכי פשוט האפשרי, ויוצא שהסבירות לקבלת מלאכים בדילוג אותיות כזה, בדיוק איפה שרש"י פירש כבר לפני כ-900 שנה, זה בערך 1 ל-1,000. כלומר, משמעותי מאוד מבחינה מדעית. 1 ל-1,000 זה למעשה 0.1%, כלומר 0.1%. רגע לפני שאנחנו עוברים לממצאים נוספים, אני רוצה להסביר משהו מאוד חשוב. בתורה יש 304,805 אותיות. בוודאי שמילים קצרות יופיעו בדילוגי אותיות שווים הרבה פעמים. וכמובן שככל שהמילה בביטוי ארוכים יותר, כך הצפיפות להופעה יורד בסדר גודל. אפשר לחשב את זה באופן מדויק לפי כמות האותיות ושכיחות האותיות המרכיבות את המילה בביטוי שחיפשנו. אז ברור שלא נהיה מופתעים כלל אם המילה מלאכים תופיע במלחמה ושלום או בכל ספר ארוך אחר בדילוג אותיות שווה. זו מילה של 6 אותיות, ומן הסתם שאנחנו מצפים לקבל אותה בדילוג אותיות שווה כמה וכמה פעמים בטקסט ארוך כגון מלחמה ושלום או כל ספר ארוך אחר. אבל במקרה שלנו, המילה מלאכים מופיעה בדילוג אותיות לא סתם איפשהו בתורה, אלא בדיוק היכן שרש"י קישר אותה לתורה. ולכן יש לזה משמעות מדעית מאוד גבוהה, כי זה בול פגיעה במקום מאוד ספציפי. זאת אומרת, במקום 304,805 אותיות בערך 300,000 אותיות, יש לנו למעשה רק כ-150 אותיות שבהן היינו מצפים לקבל את המילה הזו בדילוג אותיות. במקרה שלנו, ביום השני מששת ימי הבריאה. והנה היא באמת מופיעה שם. כלומר, נניח שמישהו שלא ידע שאנחנו חופשים צפנים בספר או טקסט כלשהו, במקרה שמתנגדים מלחמה ושלום, היה כותב לנו בעבר כדי לוודא שהוא לא ידע שאנחנו חופשים צפנים, שבמקום מאוד ספציפי בספר או בטקסט, יש מילה שלא מופיעה בטקסט עצמו. והיינו מגלים את המילה הזו בדילוג אותיות שווה בדיוק בקטע הקצר הזה. אז זה היה מעניין. כמה מעניין? לפי אורך המילה או הביטוי ושכיחות האותיות. וכמובן שאם יותר ממילה אחת או ביטוי אחד מופיעים באותו מקום, אז המשמעות רק הולכת וגוברת בצורה אקספוננציאלית. בהמשך נראה צפנים שההסתברויות שלהם משמעותיות עוד הרבה יותר ממה שראינו עד כה בעזרת השם. אבל זה לא הכל. המילה מלאכים מופיעה כאן בדילוג השני הכי מינימלי שלה בכל התורה. כלומר, המילה מלאכים מופיעה הרבה פעמים בדילוגי אותיות. כצפוי, כי זו מילה לא ארוכה והאותיות המרכיבות אותה לא נדירות. אבל עיקרון מארגן שנמצא בעבר בצפנים אחרים, המוכיח שיטתיות המאפיינת את הצפנה, הוא שככל שהמילה או הביטוי, במקרה שלנו מלאכים, נמצאים בדילוג אותיות יותר קטן, כך זה יותר מעניין מבחינה מדעית. ואנחנו נראה שבאופן שיטתי, המילים המופיעות בדילוגי אותיות בדיוק היכן שרש"י יוסיף אותם בפירושו הקדום על התורה, הן או מינימליות ביותר, או בין המינימליות ביותר לכל מילה או ביטוי. אז כפי שניתן לראות, המילה מלאכים מופיעה מספר רב של פעמים בדילוגי אותיות כצפוי, אך ההופעה השנייה הכי מינימלית שלה מופיעה בדיוק איפה שרש"י אמר ששם המילה מלאכים קשורה לתורה. הנה דוגמה נוספת. בספר בראשית פרק כ"ו, פסוק ל"ד, כתוב על עשיו ומעשיו. רש"י פירש שמעשיו של עשיו נמשלים לחזיר, מכיוון שהחזיר פושט לפיו ומראה את סימן הטהרה האחד שיש לו, למרות שהוא לא כשר. ולמעשה זאת צביעות. כך גם מעשיו של עשיו נראים כביכול כשרים, אבל הם לא. עכשיו, אנחנו מסתכלים בצופן ומגלים שהמילה החזיר הופיעה בסמיכות רבה מאוד לפסוק הזה, בדילוג 5 אותיות אחורה, שזה הדילוג הקטן ביותר בכל התורה.
נעבור לדוגמה הבאה. בפסוקים האלו מספר על חלום של יוסף. רש"י מפרש שיעקב אבינו, אביו של יוסף, גר ביוסף, מכיוון שלפי החלום, אמא של יוסף אמורה להיות חיה. אבל כידוע, בשלב הזה, אמא של יוסף, כלומר רחל, כבר מתה. והנה, בדיוק במקום הזה, מופיעות שתי מילים כביטוי אחד רציף. רחל מתה. רש"י פירש, אמך כבר מתה בשם יעקב אבינו, וכאמור, אמו של יוסף היא רחל. דוגמה נוספת מספר בראשית. יעקב אבינו דיבר על יוסף ושלח אותו לשכם. רש"י בפירושו על התורה סיפר שיש קשר בין הפסוק הזה לבין המלך רחובעם שיחיה רק בעוד הרבה מאוד שנים בתקופת המלכויות. והנה כאשר אנו מסתכלים על הפסוק הזה, אנו מגלים את המילה רחובעם בדילוג 33 אותיות, שהדילוג המינימלי בכל ספר בראשית מופיע בדיוק כאן. והנה עוד דוגמה מספר בראשית. כתוב כאן על חלוקת שלל הקשורה לשבט בנימין. והנה רש"י בפירושו לפסוק הזה כתב שמרדכי ואסתר, שהם שבט בנימין, יחלקו את שלל המן, שנאמר, הנה בית המן נתתי לאסתר. וכמובן שמגילת אסתר מדברת על תקופה מאוחרת בהרבה. כמה מדהים לגלות שהמילה לאסתר מופיעה בדיוק כאן, בדילוג המינימלי השני שלה בכל התורה, וגם המילה שלל מופיעה כאן פעמיים בדילוג מינימלי. הנה דוגמה מספר שמות. כתוב בתורה, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, וישק את עצמו. ויאמר אל בנותיו, והיו למה זה עזבתן את האיש, כי ראינה לו, ויוכל לכם. רש"י פירש על הפסוק הזה, שהאיש הזה הוא מזרעו של יעקב, ושהמים עולים לקראתו. בכתיב מדויק רש"י אומר שהמים עולות לקראתו, בנקבה. פירוש שפתי חכמים על פסוק זה אומר, ועלו המים לקראתו. עכשיו, אנחנו רואים שהמילים עלו המים מופיעות כאן בדילוג שבע אותיות כביטוי אחד ארוך, והסבירות להופעת ביטוי כזה ארוך בדילוג אותיות כה קטן, שבע אותיות, נמוכה מאוד. אמנם זה לא ציטוט מדויק של רש"י, אלא של שפתי חכמים, ושינוי קל מהאיות שרש"י השתמש בו. אבל גם המילה לקראתו מופיעה בדיוק כאן, והסבירות להופעת שני הביטויים האלו בדיוק במקום הנכון, מאוד נמוכה. הצופן הזה מאוד חזק מבחינה מדעית, אפילו עם דרגת החופש הקטנה שנלקחה פה. יחד עם זאת, בואו נשכח ממנו לצורך ההוכחה הניצחת של הצופן, כי בהמשך פרופסור אליהו ויפס יחשוף צופן כל כך מרשים, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו להתייחס לצופן הזה כאנקדוטה בלבד. עכשיו, בואו נראה דוגמה מאוד מעניינת ופשוטה מספר במדבר. בפסוקים אלו, התורה מביאה נבואה לגבי אירועים שהתרחשו אלפי שנים לאחר מכן מפי בלעם, שהוא כידוע נביא גדול שהקדוש ברוך הוא נתן לאומות העולם. בלעם אמר, וצים מיד קיטים, ועינו אשור, ועינו עבר. בפירוש רש"י לתורה על קטע זה, כתוב שיעמוד סנחריב ויבלבל את כל האומות, ועוד יבואו צים מיד קיטים, ויעברו קיטים שהם רומיים. כלומר, רש"י אומר שכוונתו של בלעם ואמירתו קיטים זה רומיים. והנה, הדילוג המינימלי והיחיד של רומיים בכל התורה כולה, נמצא בדיוק במרחק 20 אותיות מהמילה קיטים, המופיע בנבואתו של בלעם. אני חושב שמיותר לציין שרומיים הם כמובן מרומא, שהייתה אימפריה בתקופה הרבה יותר מאוחרת בהיסטוריה, אז אכן מדובר בנבואה. אנחנו יכולים להמשיך ולהציג עוד הרבה דוגמאות ברוך השם, אבל בואו נעבור לדוגמה אחת אחרונה לפני שפרופסור אליהו ויפס יציג את הממצאים המרכזיים ויראה לנו גם את חישובי ההסתברות שלהם. אז לפנינו צופן המופיע במקום בו התורה מתארת את המיקום הגיאוגרפי של בית המקדש. אבל הקדוש ברוך הוא לא נקב בשם העיר שאת המקרא, כפי שנאמר, והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם. התורה מחביאה בכוונה את שם העיר ואת הר המוריה בהקשר של בית המקדש, ורק מי שכמונו יודע את העתיד יודע שהכוונה לירושלים. בפירוש רש"י לתורה, רש"י אומר את המובן מאליו לכולנו, מה שכתוב בתורה והיה המקום, הכוונה בנו לכם בית הבחירה בירושלים. כמה מדהים לגלות את השם ירושלים חותך בדיוק את הפסוק בו כתוב והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם. והמילה ירושלים מופיעה כאן בדילוג 209 אחורה, שזו ההופעה השנייה הכי מינימלית שלה בספר דברים. כפי שבוודאי שמתם לב, רש"י כתב ירושלים בכתיב מלא, ובצופן ירושלים מופיע בכתיב חסר. כידוע, ירושלים לא מוזכרת בתורה כלל,
אך במקרא השם ירושלים מופיע ב-99.2% מהמקרים בכתיב חסר, בדיוק כפי שמופיע בצופן. ועכשיו, בואו נעבור להצגת הממצאים המרכזיים על ידי פרופסור אליהו ריבס בעזרת השם. עכשיו אני עובר לממצא שמצא ידידינו נחום מובך בספר במדבר, ויש כאן על הפסוק הזה פירוש של רשי שעל פי הגמרא בסנהדרין. רשי אומר, איך חטאו בני ישראל בעגל ובמרגלים. הביטוי בעגל ובמרגלים, ביטוי של 12 אותיות, הוא לא מופיע. אם מורידים את האות ב' ומקריבים עגל ומרגלים, זה ביטוי של 10 אותיות, הוא כן מופיע. הוא מופיע בדילוג 204, שמחלקים את השורה לשתיים, כלומר אורך של שורה 102, אז רואים שבדיוק באמצע הפסוק הזה מופיע השם ערך אפיים. ואיפה זה מופיע? בפרשת המרגלים, שהאות העליונה של מם של מרגלים מופיע, ויבכו העם בלילה ההוא. הביטוי עגל ומרגלים זה ביטוי של 10 אותיות, הוא גם מכיל 2 אותיות נדירות ג' עגל וג' של מרגלים. החשבון מראה שסיכוי שביטוי כזה ארוך בכלל מופיע בדילוג כזה קצר כמו 204, זה בערך 1 מול 220 אלף, כלומר מספר מאוד קטן. לא זה בלבד שמופיע פעם אחת בתורה, אבל גם הסיכוי שהוא יופיע פעם אחת הוא בעצם אפסי. אבל לא זה בלבד, הוא גם מופיע סמוך מאוד למילה השם ערך אפיים, שזה בדיוק הנושא המדובר, והמפגש הזה הוא גם כן כמו אחד לאלף. זאת אומרת, הממצא הזה מביא לנו שני מספרים בלתי סברים, אחד על עצם הופעה של עגל ומרגלים בדילוג קצר, 1 ל-220 אלף, ומפגש של הביטוי הזה עם ערך, השם ערך אפיים, זה עוד פעם 1 לאלף. זאת אומרת, כאן יש לנו בעצם ממצא מאוד מאוד חזק גם מבחינה מספרית. אנחנו עוד לחזור לדיון בזה, כרגע אנחנו ממשיכים להסתכל עליו. כרגע אני עובר לסדרה הבאה של ממצאים, שכאן אני רוצה לרכז את כל צומת הלב. מדובר בסוף ספר דברים, פרשת זאת הברכה. זה יהיה לנו פרק למד ג' 33, פסוק י' ת' פסוק 19. כתוב, עמים הר יקראו, שם יזבחו זבחי צדק, וישפע ימים רק ובספוני תמוני כל. על פסוק הזה, עמים הר יקראו, רש"י אומר, עמים של שבטי ישראל, הר יקראו, והר המוריה יאספו כל האספה הזאת ברגלים, ושם יזבחו זבחי צדק. עכשיו, החלק הראשון של הממצא, נמצא על ידי אלכס רוטנברג, הוא מצא שעל יד מלהר מופיע דילוג מינימלי של מילה מוריה. מוריה זה מופיע פעמיים בתורה בירושלים. ידידי אפרים יקירויטמן מצא שמילה ישראל גם כן מופיע באותו מקום בדילוג שתיים, גם כן מופיע בעוד דילוג פעמיים. הדבר היה מאוד מסקרן, ואז היה כדאי לעבור על כל המילים שהוסיף רש"י בפירוש הזה, והתבררה תמונה הבאה. קודם כל מילה שבטי מופיע כאן בדילוג 77, בעצם כתוב העם שבטי ישראל. בתורה כתוב עמים, רש"י אומר עמים של שבטי ישראל, וכאן מופיע בדילוג העם שבטי ישראל. זה היה דבר ראשון. דבר שני, באותו מקום מופיע מילה ברגלים. בדילוג 95 מופיע גם כן סמוך למילה ישראל. רואים אותה? זה מינימום שלישי, מופיע בשלישי תורה.
הטבלה הבאה מראה לנו מילה יאספו, היא מופיעה בדילוג 204, רואים את זה בטבלה הבאה, 204, למעשה הראיתי כאן 51 אותיות בשורה כדי שתהיה כל אות רביעית, ואז מופיע גם כן עם אותו מקום, עמים הרקראו, ישראל, מוריה, זה מינימום ראשון ספר דברים, טבלה הבאה שגם כן מראה לנו את ליאספות, יש כאן 204 אותיות בשורה הולכים ליאספות כמו שהוא, אז רואים עם סמך מכותב והביא המילה הסעיפה, בדיוק מינימלית בתורה, הסעיפה. עכשיו שם יקראו את הקריאה הזאת, קריאה אפשר לחזור תמונה אחת אחורה, ובעצם זה אומר לנו שכל מה שהסעיף רשי בפירושו על הגיבור הזה, עמים הרקראו, כל המילים האלה, נמצאים כאן סמוך לקטע הזה, עמים הרקראו. עכשיו, אנחנו צריכים לנסות ולקמת את התופעה הזאת. עכשיו, לפני שאני בא לקמת, אני רציתי פשוט להראות איך זה נראה מבחינת הנתונים כמו שהם. בטבלה הבאה רואים מילה מוריה, שהדילוג המינימלי של השתיים, להוציא מאחד שאנחנו לא מתייחסים לזה, כי אם אחד זה תמיד הופעה בטקסט, אם נמצאות כזאת, אז זה מופיע פעמיים, אחד במקום אחר ואחד במקום, רואים כאן עוד התחלתית, זה 303,000 וממשיך כמה שצריך להיות. עכשיו, הופעות אחרות מופיעים אחר כך. ישראל, רואים אותה תמונה, היא מינימלית בדילוג 2, יש שתי הופעות כאלה. מה שמודגש בשורה אדומה זה הופעה שאנחנו רואים כאן, עוד התחלתית, זה עוד פעם 303,000 ומרוכז במקום הזה. וכרגע אני עובר למילה שבטי. בניגוד לשני מילים ראשונות שהיו בעצם מינימליות, כאן זה רק הופעה מספר 61. כלומר, זה הופעה שבפני עצמה לא בטוח שאתה מעניינת, אבל אם מופיע כאן דילוג 77 זה מספיק כדי למקם אותה באזור הזה. על כל פנים, יש כאן תופעה נוספת, אנחנו יכולים לראות שלפני כתוב העם שבטי ישראל. כלומר, בעצם התופעה היא יותר מעניינת. למרות שבסופו של דבר אנחנו נתייחס למילה שבטי דווקא, אבל יש כאן תופעה הרבה יותר מעניינת מאשר דיברנו. עכשיו, מילה קריאה. זה מופיע בדילוג 23, גם כן באותו אזור. אחר כך מילה יאספו, מילה 204, זה בעצם יהיה המינימום השישי, והסעיפה, שזה הדילוג המינימלי בכל התורה. ואחר כך יש לנו מילה ברגלים, דילוג 95, זה המינימום השלישי בכל התורה. עכשיו, קודם כל יש כאן תופעה שהיא בולטת לעין, שהמילים האלה הופיעו בסביבות הפסוק הזה, עמים הרקראו, זה תחילת פסוק י' בפרק ל'. עכשיו אני מגיע לנתונים מספריים. קודם כל, כמה מילים, איך התהווה הממצא הזה בכללותו. בהתחלה זה היה ממצא מאוד יפה של דוקטר אלכס רוטנברג, שעל יד עמים הרקראו מצא דילוג מוריה בדילוג 2, זה מינימלי, וסך הכל מילה מוריה בדילוג מינימלי מופיע פעמיים בכל התורה. הממצא הזה כבר הוצג הרבה זמן. יחסית לא מזמן, אפרים רויטמן מצא שגם מילה ישראל בדילוג מינימלי 2 מופיע מאוד סמוך לאותו מילה, גם מילה ישראל מופיע פעמיים בדילוג 2, ואז נהיה כבר ממצא מאוד מאוד מעניין, שגם מוריה וגם ישראל מופיע ליד הקטע הזה, עמים הרקראו. ואז הלכתי, קראתי עוד פעם כל הדיבור הזה של רש"י, והסתכלתי מה קורה עם אותם המילים שרש"י מזכיר, מה יצא. נמצא שכל
המילים שהופיעו ברש"י, שרש"י הוסיף בפירוש על הפסוק הזה, כל שבעת המילים אכן הופיעו בקרבת המקום הזה. איך אנחנו יכולים לגשת למגילה? קודם כל אנחנו מסתכלים על הממצא הראשון, מוריה ליד עמים הר יקראו, כי זה כאילו היווה לנו את נקודת המוצא של כל הטבלה הזאת. מדידה בעצם הראתה שהמובהקות של הממצא הזה יוצא לנו 1 ל-30,000, שזה בסך הכל מובהקות עצומה. בעצם מכל הממצאים שאני מכיר כאן בפירוש של רש"י שנותנים את המילות מפתח, אז אני חושב שזה המבצע הכי חזק, ועל זה אנחנו בונים כל מה שיש לנו בנוסף. אז קודם כל מילה ישראל שמופיע על יד זה נותן מובהקות 167 על מיליון, כלומר בערך 1 ל-6,000. ואחר כך שלקחנו 5 מילים נוספות מתוך 7 שהיו כאן, אז הם ביחד נתנו מובהקות 1 ל-5 מיליון, ליתר דיוק היה 38 על 200 מיליון, אבל סך הכל זה במעוגל זה 1 ל-5 מיליון. צריכים להבין שבגלל שהם יותר מפוזרים, לכן נתנו לי 1 ל-5 מיליון. עכשיו אנחנו מסתכלים את המובהקות של נקודת המצא, אנחנו כרגע לא מחשבים, כי זה בעצם מה שהביא אותנו להסתכל באותו מקום. כאילו זה אנחנו יוצאים מחוץ לתמונה. נשאר לנו 1 ל-6,000 של ישראל, ו 1 ל-5 מיליון, עבור 5 מיליון נוספות, נותן לנו מובהקות של 1 למיליארד. כלומר, זה, צריך לחשוב איזה כמות עצומה זאת, למעל. בכדור הארץ כרגע ידוע כ-7 מיליארד בני אדם. זאת אומרת, אם הייתי סתם ככה נעשה לצלצל לאדם פלוני, הייתי צריך 10 ניסיונות ופתאום, בלי לדעת מראש, נפלתי על האדם הנכון. זה כמה שעצום המילה מיליארד. עכשיו, זאת אומרת, זה הסיכום בשביל הממצא האחרון הזה, ובהחלט אם היה רק דבר כזה, אפשר להגיד דיינו. 1 למיליארד זה פשוט, השכל לא מכיל, כן, את הכמות הזאת. אבל למעשה זה לא רק זה, אנחנו ראינו במהלך בסדרה של הממצאים האלה גם דברים שהם גם להצלחה מאוד גדולה. מהם אני רוצה במיוחד להתייחס לעגל ומרגלים של ממצא של ידידי נחום בומבך. כבר אמרנו שעצם הסיכוי שעגל ומרגלים מופיע בדילוג כך נמוך כמו 204 זה 1 ל-220,000, פלוס זה שנפגש בדיוק עם מילה השם ערך 2000, זה גם כמו 1 ל-1,000. אם אנחנו נתייחס שבעצם יכולנו לדבור על כל דיבורי רש"י ורק מצאנו דבר הזה לבד, אז זה כבר נותן לנו משהו יותר טוב מ-1 ל-10,000. כלומר, 1 למיליארד, לא המספר המסכם, למעשה זה הרבה יותר מזה. למעשה, מה שקורה, שכרגע אנחנו נשארים עם ודאות גמורה שכאן מדובר בתופעה קיימת בקנה מידה שזה מתאמת מבחינה סטטיסטית שהרבה הרבה מעבר למה שנדרש במדידה הכי קפדנית שיכולה. יש הרבה מפרשי תורה, למה כבוד הפרופסור בחר דווקא בפירוש רש"י לתורה? קודם כל, יש הרבה מפרשי תורה, אבל ככה נוצר בעם ישראל שהמפרש העיקרי זה רש"י. תורה עם פירוש רש"י, זה נכנס לבית של כל יהודי. הפוך,
אם הייתי עושה את זה על פירוש אחר, הייתי שואל, למה לא רשי? כן, למה אני משורר לא רשי? כלומר, המקום הראשון שצריך לפנות זה פירוש רשי. יש הרבה פירושי רשי על התורה. לכן מכל הפירושים נבדקו, ורק מה שהצליח הוצג. לכן, אולי צריך לדלל את המובהקות הסופית עוד. וזה אחרי שזה מדולל. זהו, המספרים, זה לא, אני לא מדבר על נטו, אני, על ברוט, אני מדבר על נטו, אחרי שדילל וכל הדילוי אפשרי. זאת הנקודה, כאן אחרת זה לא היה מעניין בכלל, כן. המספרים הסטטיסטיים מעניינים, אחרי שהורדנו מה שאפשר להוריד, וזה המספרים עכשיו. אנחנו רק הראינו כאן מספר ממצאים, שהתגלו כשהסתכלו על פירוש רשי ולקחו את אמרות מפתח על פי פירוש רשי. לצערי, לא עשינו בדיקה יסודית מקצה לקצה, למרות שזה היה מאוד ראוי לעשות, אולי פעם באמת נעשה את זה. למעשה, מה שראינו זה לקט של ממצאים. אבל כשאנחנו מגיעים לסיכום מספרי, כבר דבר כזה, אם היה רק הממצא האחרון שמדבר עמים הרתראו, בלי שום דבר אחר, אז אנחנו כבר מגיעים לסיכום אחד למיליארד, וזה בהנחה שבכלל לא היו שום ממצאים אחרים בכלל. כשדיברתי על ממצא של עגל ומרגלים, כן, שאנחנו בומבך, הסיכום היה, אם לא היו שום ממצאים אחרים, גם לא את עמים הר יקראו, אז הסיכום היה 1 ל-10,000, בהנחה לא נכונה שאין בכלל ממצאים נוספים. וכן הלאה וכן הלאה. לכן, בסופו של דבר, המובהקות היא הרבה יותר גדולה. אבל נכון שאנחנו לא מצאים את זה לא בכל דיבור, אפילו לא ברוב הדיבורים, אבל כבר מה שמצאנו זה כבר מעביר את זה מעבר לכל אפשרות, כן, לחשוב שזה יכול היה לקרות באקראי בבדיקה קבלית ביותר. כבוד הפרופסור, אתה יכול בבקשה לפרט כיצד חושבה המובהקות? כשאנחנו התחלנו לחשב את המובהקות בשביל הממצא של עמים הרתראו, אנחנו בעצם התחלנו מהממצא שכבר היה קודם, שמצא דוקטר אלכס רוטנברג, עמים הרתראו נמצא שם מוריה, ואנחנו בכוונה לא החשבנו את ה... מובהקות של ממצא הזה עצמו, כי זה היה בבחינתנו נקודת המוצא שעליו נבנתה המערכת של הממצאים שאנחנו רואים אחרי זה. לכן, כשאנחנו רואים אחרי זה, על הממצא הזה, שהיה 1 ל-30,000, זה מספר עצום בפני עצמו, הכי טוב שאני מכיר בתוך הדברים האלה, על זה נבנה הממצא של אפרים רויטמן 1 ל-6,000 של ישראל, ואז כבר דברים היו כך מעניינים שנבדקו 5 מילים נוספות, והם ביחד נתנו לנו 1 ל-5 מיליון. עכשיו, דרך אגב, המילים האלה קצת יותר מפוזרות, לא במקום הזה ממש, לא ממוקדות וכדי כך, לכן היא צריכה לקחת כל 5 מילים כדי שלהגיע למספר הזה 1 ל-5 מיליון. על כל פנים, זה מספרים מדהימים, אם מסכמים ביחד 1 ל-6,000 ו-1 ל-5 מיליון, אז מקבלים 1 למיליארד, כמו שאמרתי, לא להכפיל אותם, אלא לקחת סטטיסטיקה מסוימת, במקרה זה סטטיסטיקה של פישר, לא אחרים עושה דיבור כרגע, תוצאה סופית 1 למיליארד, שאנחנו בכלל לא מתחשבים במוריה, רק מסמן לנו את המקום המוצא. כבר אם היה רק ממצא הזה, לבד כבר יצא, שום דבר אחר לא מצאו ברשת, זה כבר היה 1 למיליארד. אותו דבר שהתייחסנו לממצא של נחום בומבך, עגל ומרגלים, בפני עצמו זה היה מספר עצום, 1 ל-220,000 ו-1 ל-1,000, אנחנו צריכים להתחשב שיכולנו לבדוק בכל מקום ברשת, ונניח ששום דבר אחר לא היה מצליח, כולל את הממצא הסופי, נקראו, אז היינו מגלמים 1 ל-10,000. וזה המספרים כבר אחרי שניסינו, כן, להניח הנחה של שום דבר אחר, אבל אדם לא כולל, כן. ואז המספרים האלה יותר ויותר גבולים, ואתה באים מספרים, באים המספרים נוספים, וכרגע אנחנו נמצאים במספרים שהם באמת, באמת יוצאי דופן בכל מיני. קיבלנו מובהקות של 1 ל-10,000 לעגל ומרגלים ו-1 למיליארד לעמים הר יקראו. האם אפשר להכפיל ביניהם בשביל לחשב את המובהקות הכללית? לא בדיוק להכפיל. צריכים לקחת סטטיסטיקה של פישר,
המספרים כבר לא משחקים כאן תפקיד. זאת אומרת, כמות הזקת אפסים, אי אפשר אדם יכול לתאר את זה, כן? כמה שזה דברים שלא ניתן לעלות, אבל לדעת כמה זה ניתן. האם הממצא הזה של הצופן בתורה על בסיס פירוש רש"י יפורסם במגזין מדעי? אז השאלה היא כזאת, האם דבר כזה ראוי לפרסום מדעי? אין בזה שום ספק. האם הוא יזכה לפרסום מדעי? נקווה בעזרת השם, נחיה ונראה. אין אמר כמו שאומרים, כולי ולמה לא בעצם? למה לא בעצם? בגלל שמאז הוויכוח שהיה אז על הניסוי הקודם שלנו והתגובה של המבקרים שמתנגדים של זה, בעצם כל הנושא הזה בעצם נסגר לפני דלתות הפרסום הזה. ונראה, אולי בכל זאת ממצאים הם כאלה שאולי זה יזכה, אבל אי אפשר לדעת. נראה שהממצא הזה בנוי בצורה כזו שאין שום צורך לסמוך על מבצע הניסוי, כי אין כאן מרחב חופש למבצע הניסוי, היות במילות המפתח כתובות מראש על ידי רש"י, וגם השיוך שלהן לתורה נעשה על ידי רש"י. מה דעתו של הפרופסור? כל המטרה הייתה להראות דברים, קודם כל, שזה דבר פשוט, שזה שקוף, שזה נראה לעין, ושלא יכול ליפול צל של ספק שאותם המילים שלקחנו, שצריכים לקחת אותם, ולא מילים אחרות. על כל זה, זה בדיוק היתרון העצום, כל מערכת. הלכנו פשוט לפי רש"י. למה לקחנו מילים כאלה? כי זה מה שכתב רש"י. אין כאן בכלל, במיוחד בממצא מדבר, אין כאן אפשרות להתלבטות של ה... אז למה לקחנו מילים אלה אחרות? וזה היה נושא הוויכוח הקודם, ועכשיו כאן אין בכלל מקום לוויכוח הזה. מה המסקנה של כבוד הפרופסור לאור הממצא הזה? המסקנה הזאת, אני כבר יודע הרבה זמן, שהקודים זה דבר קיים, זה דבר אמיתי. אבל עכשיו כל אדם יכול לבקח את זה בלי שצריך לסמוך על מישהו שיגיד לו כך או אחר. זאת הנקודה שכל אחד יכול להתבנן בזה, לראות את הנתונים ולראות שמדובר כאן בתופעה אמיתית. ניסוי שהתיימר להיות ניסוי הדוק. הדוק זה ניסוי שאין בו מקום לדרגות חופש, שאין בו מקום לחוקר לשחק עם הנתונים ולהתאים אותם לרצונו. ניסוי שהתיימר להיות הדוק, לא היה די הדוק. פרופסור מאיה ברילי מתייחסת לניסוי של הרבנים שבזמנו פורסם, וזה היה עד התום. גם עם הקביעה הזאת אפשר להתווכח הרבה מאוד, ובמיוחד התוצאות האחרונות של דורון ויצטום מראות שהמסקנה הזאת אז לא הייתה בעצם מבוססת בכלל. אבל מעבר לזה, אם כרגע נתעלם מן הוויכוח הישר, וזה בעצם לא חייבים להתעלם, אבל לצורך הדיון נגיד את זה, אנחנו כאן רואים סדרה חדשה של דברים שבכל קני מידה, זאת אומרת, כמה זה עדוק בצורה מוחלטת, כי כל השאלת איך אנחנו בחרנו מילים, קראנו פירוש רש"י, לקחנו את המילים האלה שמופיעים בנוסף על הקטע של הפסוק, ככתבם וכלשונם. כאן, לא, כלומר, מבחינה הזאת, זה לא רק הדוק, זה סגור, מבחינה הרמטית. ומספרים כאן עוד הרבה יותר חזקים מאשר היה בניסוי של הרמטית. מי שיקרא הניתוח המאוד יסודי שעשה דורון ויצטום מתנות המתנגדים, וזה נמצא באתר שלו, ואני מאוד ממליץ לקרוא את זה בצומת לב, מתברר שהדברים כאלה לא נכונים. למעשה, הם לא הלכו לפי אותם הכללים, כן, שסוכמו על ידי פרופסור הבלין
ושאנחנו השתמשנו בניסוי הזה, כלומר, לא היה אותו ניצול שלה בערגות חופש. אבל אפילו נניח לנקודה הזאת, ואני רוצה להסביר קודם כל את ההיגיון של פרופסור מר בילל, אם אומרים, אם אנחנו יכולים ליצור רשימה כביכול דומה שתיתן הצלחה במלחמה בשלום, אז ממילא זה אומר שהערך לצפנים כאן וכאן שווה, כלומר אין שום דבר כזה וכל העסק הזה נופל. אבל כמו שאמרתי, שאם מסתכלים על דרך שהם יצרו את הרשימה, מתברר שהם בעצם ניצלו הרבה יותר מאשר מה שנעשה ברשימה שלנו. דבר שני, לא מזמן, ויצטום עשה ניסוי נוסף. הוא לקח בספר תורה קטע מתחילת התורה שאורך שלו כפול מספר בראשית. אם בספר בראשית יש 78,000 אותיות, אז 156,000 אותיות. אותו אורך של קטע הוא לקח מתחילת מלחמה ושלום, כפול באורך. ועכשיו השתמש בדיוק ברשימה מקורית שהייתה לנו באותה שיטת מדידה, ובדיוק על התורה, ובדיוק באותה רשימה שהיה להם במלחמה ושלום. מה ניתן לצפות? אם מדובר בממצא אותנטי, יש מקום לחשוב בתוצאה תתחזק, כי התווספו עוד דברים שלא היו קודם. אם מדובר בארטיפקט, כלומר תוצאה של מניפולציה, אז הממצא עשוי להיחלש. כן, כי סך הכל הוא לא שואף כוחות נוספים, ואותם הדברים שקרו קודם, שמדוללים על פני קטע יותר רחב, הם... ובכן, מה קרה? התוצאה בתורה השתפרה יותר מפי אלף. לעומת זה, התוצאה במלחמה ושלום נפלה כמעט לגמרי, נחלשה מאוד. כלומר, הוא מצא דרך להבחין בין תוצאה אמיתי לבין ארטיפקט תוצאה של מניפולציה. הרי זאת בדיוק הייתה נקודה של פרופסור מאיר בר-הלל, שלא ניתן להבחין בין ממצא אמיתי, כמו בספר בראשית שלנו, לבין תוצאה של מניפולציה. והנה דורון מפנירה שיש דרך להבחין, והבחנה מראה שממצא בספר בראשית היה אמיתי והתחזק, שלקחו את הקטע יותר אחד והתחזק באלף, לעומת זה התוצאה של מניפולציה גלויה במלחמה ובשלום נפלה מאוד שירחיבו את הקטע. כלומר, בדיוק באותה נקודה שפרופסור מאיר בר-הלל רצתה להראות שהממצא הזה של ניסוי הזה הוא לא תקיף, התברר שהוא כן תקיף. אנחנו לא בהכרח טענו שויצטום וריפס איסו, עין סמך, איסו את הנתונים. לא טענו את זה. הראינו רק שניתן לעשות את זה. קודם כל, אני מודה לפרופסור מאיר בר-הלל שלא רצתה להאשים אותנו ברמאות ישירות. היא אמרה משהו קצת פחות, למרות ש... מה היא אמרה? שניתן לעשות מניפולציה, ניתן לעשות מניפולציה נתונים וכביכול לקבל תוצאה דומה. והניסוי שהם ערכו על מלחמה ושלום היה אמור להוכיח את התזה הזאת. ועכשיו, מה התברר? שדורון ויצטום הכפיל את הקטע בתורה מצד אחד ובמלחמה ושלום מצד שני, התברר שיש דרך להבחין בין ממצא אמיתי, כמו בתורה שכשהרחיבו את הקטע אז הוא התחזק פי אלף בעצם, ולבין ממצא של תוצאה של מניפולציה בלבד, שבתוך
מלחמה ושלום, שהרחיבו את הקטע, תופעה, תוצאה מאוד מאוד נפלה. כלומר, זה לא רק עניין של פיקוח מילולי, הניסוי המדעי הראה שלא הגיעו כאן לאותה תוצאה שהם רוצו להוכיח, שאפשר לעשות מניפולציה. כלומר, הנקודה הזאת ונקודה מרכזית הופרכה. אני רוצה לומר שספק בעיניי אם אני צריכה לחזור בני משהו, כי הדבר היחיד שאמרתי זה שניסוי הרבנים לא עומד במבחן הביקורת. לא שמעתם אותי אומרת את דעתי מי כתב את התורה, לא שמעתם אותי אומרת את דעתי אם יש בצופן או אין בצופן. היה ניסיון להוכיח משהו, הניסיון הזה לא עומד במבחן הביקורת. ספק בעיניי אם יש איזושהי עבודה שתגרום לי לחזור בני מהדבר הזה. דומה לי אפילו שפרופסור ריפס עצמו מוכן להגיד שניסוי הרבנים היה ניסוי שעלה ראוי לביקורת שהותחה נגדו. קודם כל, עם כל הכבוד, אני ממש לא מסכים עם קביעה אחרונה. זאת אומרת, שמנסה להגיד שאני בעצמי מטיל ספק בניסוי של הרבנים. ודאי וודאי שלא. זאת אומרת, דבר כזה ממש לא נכון, אבל יש כאן משהו הרבה מעבר לזה. התברר שאותה ביקורת שהותחה נגד הניסוי שלנו, בסופו של דבר התבררה לא תקפה. זה דבר אחד. אבל אני בכל זאת רוצה לשים לב לצומת לב למשהו הרבה יותר חשוב, שאנחנו עושים הרבה דברים נוספים, ומה שראיתם כאן זה רק אחד מרצף של הממצאים, שכל אחד מהם העיר איזשהו פן חדש, איזשהו צד חדש של המערכת הדילוגים, ואנחנו לא דיברנו עליהם בכלל, אבל הגענו בסופו של דבר לניסוי שהוא כה פשוט, כה ישיר, כה שקוף, לתת מספרים כה מדהימים, שכל ויכוח רציונלי אמור עכשיו להסתיים. לא, שאלה, אני רוצה לשאול את פרופסור ריפס משהו. פרופסור ריפס, אני יכולה לשאול אותך משהו? חילוקי הדעות בינינו ידועים. יש לי שאלה אליך. האם שגיתי בהצגת עובדות? אני זוכר מאוד אותה הרצאה של פרופסור מאיה ברילה שהייתי נוכח בה. כן? ואני צריך להגיד, סך הכל, הצגה שלה הייתה מאופקת, עניינית, היא לא ניסתה להשמיץ אותנו. עכשיו, בסופו של דבר, אותם העובדות, כמובן מנקודת ראות שלה, היא הציגה בצורה די הוגנית. רק מה? יש לנו ויכוח עקרוני, זאת אומרת, מה תקף ומה לא תקף. כמובן היא סברה שתוצאות שלנו לא תקפות ושהם הצליחו להפריך אותם, האמת היא בדיוק מעבר לזה, הצגה שאתה נתן לי. ולסיכום, אנחנו רואים כאן נמצא ממש לעניות דעתי בקוש מושלם לכל אותם המשארים שהתנהלו בימים, גם מבחינת בחירה אפריאורית של המילה וגם כמובן שהיא אפריאורית שבה בחרנו אותם המילים שכתובים ברש"י. עכשיו, גם מבחינת המדד, לקחנו המדד הכי פשוט של אורך הקטע, לא היה לנו בעצם איזושהי השפעה של טווח הדילוגים, בגלל שהמדד של האורך, זה כל מה שאנחנו מוסיפים, אנחנו בעצם נשארים עם אותה תמונה סטטיסטית. לכן אפשר להגיד שזה דבר שסגור, כל הדברים האלה, וצריכים קודם כל לזכור את כמה שהמספרים הם באמת חזקים. ולכן אנא שתפו את הסרטון וירשמו לערוץ היוטיוב של אורן עברון. שם תוכלו למצוא עוד סרטים וממצאים מתמטיים ומדעיים של פרופסור חיים שור, פרופסור אליהו ריפס, הרב יצחק גינזבורג ועוד.